אדם רואה בן אדם, כן? אז הוא רואה את הנשמה, מה זה רואה? רואה את הבן אדם חי, רואה את הנפש. לא מסתכל על הגוף, מסתכל על הנפש. דרך הגוף, זה אותו דבר גם בעולם. אתה רואה אלם חי. זה למשל, אומר לי כמו שלו. אדם מסתכל על השני, כן? מה הוא מסתכל? על הגוף? על אדם יושן לא מסתכלים, על אדם מת לא מסתכלים. כן, מסתכלים על החייס, מסתכל על... אתם מדברים בן אדם, כן? אם הוא יהיה בכעס, אתה כבר לא רוצה לדבר איתו, כן? ככה פה, נמצוא חקות, אתה מדבר על הנפש, למה הגוף? דרך הגוף, הנפש מתלבש בגוף. אבל כך עולם, עולם הוא חי, הקדוש ברוך הוא נמצא בתוך, ואת הוא מחייס כולם. מחייס אליקי. רוצו לראות את החיות. לא את הגוף, לא את הדוימים, לא את הצמח, לא את החי, לא את המדבר. רק את הקדוש ברוך הוא. החייס אליקי. כוחו ממש יש לו לירס השם, על ידי ריאס עין הבוסר, ושמע מבורץ וחלציום, מה שרואים סוברכים, מליבש גם להחיוסם.